שלום לכולם, סרטון בנושא חישוב ל-4.20, המרה מ-4.20 שאתם מקבלים מהמכשיר לכמה יש בפועל בשטח, או ההפך, קיבלתם ערך, אתם רוצים לדעת מה ה-4.20 שהמכשיר מוציא. אנחנו נעשה כל מיני, נסביר קצת על המערכת וניתן דוגמאות. בתעשייה יש לנו בקר, לבקר יש מסך HMI שיכול להיות גם כמחשב. יש לנו הבקר עצמו מקבל דיגיטל אינפוט, שזה אומר כל מיני מפסקים ב-0 ו-1, מקבל אנלוג אינפוט, שזה תחום רציף עם המון משתנים, לא 0 ו-1 אלא טווח. הבקר מוציא, יכול להוציא דיגיטל אוטפוט, שזה למעשה מגעים לטובת קונטרקטורים של הפעלה של ציוד, ויכול להוציא טווח רציף, אנלוג אוטפוט, להפעלה של משני מהירות, ברזים, דמפרים וכו' וכו'. אז בואו נעבור ככה בזריזות כדי שנגיע לנושא העיקרי של הסרטון שלנו. אז PLC זה Programmable Logic Controller, ו-HMI זה Human Machine Interface, למעשה זה הממשק שלנו עם המכונה. יש לנו את מה שנקרא דיגיטל און-אוף אינפוטס, אז כמו שאמרתי בהתחלה, זה יכול להיות לחצנים, אגסים למיניהם, לימיט סוויצ'ים למיניהם, דיפ סוויצ'ים, מפסקים השראותיים וקיבולים, כל מיני מזלגות, יש המון המון סוגים בתעשייה. אוקיי, אז יש לנו אנלוג אינפוט, שזה 4.20, שזה כל מיני מכשירים שנותנים טווח רציף, למשל משדר זרימה, משדר לחץ, משדרי זרימה מסוג קריוליס, משדר דלטה פי, משדר גובה, משדר גובה, משדרים של PH, רדוקס וכו'. המכשירים האלה יכולים לתת טווח מסוים, המשדרים, למעשה המכשירים האלו מחוברים למשדר, והמשדר יכול להוציא טווחים מסוימים של תחומים רציפים, יכולים להוציא 0.10, 0.20 וולט, 0.20 מיליאמפר ו-4.20 מיליאמפר, כאשר הפופולרי מביניהם זה משתמשים ב-4.20 מיליאמפר, ואנחנו נסביר גם בהמשך למה. אז אוקיי, לגבי האוטפוט שהבקר מוציא, אז כמו שאמרנו, יכול להיות שיש מגע יבש, יכול להיות שיש יציאה של טריסטורים, זרם בפנים, אבל בגדול זה יכול להפעיל קונטקטורים, והקונטקטורים יכולים להפעיל משאבות, מנועים ודברים כאלו. הבקר גם יכול להוציא אנלוג אוטפוט, שאיתו זה רנג' שזה תחום רציף שאפשר לתת למשנה מהירות, שסובב מנוע במהירות שונה כמו שאמרתי, יכול להוציא לברז מסוגים שונים, ואז אפשר לפתוח אותו ביחס מסוים ולא לפתוח לגמרי או לסגור לגמרי במכה כמו אונוף, אלא ממש לתת לו לפי אחוזים. כנ"ל לגבי דמפר, אתם יכולים לא רק לסגור או סגור או פתוח, אלא לתת לו גם אחוזי פתיחה מסוימים לפי האנלוג אאוט. אז אם אנחנו נסתכל פה על הגרף שלנו כדי להבין מה זה אומר 4.20, אז התחום שלנו, אם אנחנו במוצא שלנו הוא ב-0, המנוע במהירות 0, המשדר בלחץ 0 או בלחץ שהגדרתם כנקודת התחלה, המשדר מוציא 4 מיליאמפר. ואם אתם בתחום המקסימלי שהגדרתם, לצורך העניין נגיד ברז פתוח לחלוטין או מנוע במהירות המקסימלית שלו, אוקיי? אז המשדר מוציא 20 מיליאמפר, אוקיי? זה הטווח שלנו, הטווח הכחול שאתם רואים כאן, אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו מתייחסים למה המשדר מקבל או מה, למה המשדר מוציא או למה הבקר מוציא לציוד, ל-VFD וכאלה, אז אתם למעשה עובדים בטווח הזה, בין 0 או 0% או ערך התחלתי לבין הערך המקסימלי או 100% מהרנג' שקבעתם. וכאשר, כמו שאמרתי, ב-0 זה לא 0 אמפר, זה 4 מילי, ובמקסימום זה 20 מילי. יש פה שני נוסחאות, אני אסביר עליהם בהמשך. אז אוקיי, אז לפני שנמשיך, מה שחשוב להבין, אז למה דווקא 4.20? למה לא בדווחים שהראיתי מקודם? אז ל-4.20 יש כמה יתרונות. 4.20 זה זרם שמאשר תקינות של הלופ, מכיוון שיש פה 4 מילי שזה הזרם המינימלי, אם החוט נקרא אתם תקבלו שאין זרם בכלל, אוקיי? ואז אתם יכולים לדעת בשיטה הזאת שהכבל שהולך מהמשדר בשטח אליכם לבקר תקין. זה אחד. זרם מתחת ל-4 מילי
יש משדרים שיודעים להגדיר למשל 3.8, שזה אינדיקציה של תקלה. אם יש לכם למשל משדר שמחובר לאלקטרודה והוא מחובר לבקר שלכם, ניתן להגדיר שאם קיבלתם נגיד 3.8 מיליאמפר, שזה אומר שהאלקטרודה או המשדר נמצא בתקלה. ולמה דווקא 20? אז 20 הגדירו בכוונה, כי 20 מיליאמפר זה זרם נמוך מהזרם שמסוכן לאדם. מה הזרם שמסוכן לאדם? זה 30 מיליאמפר. אם תסתכלו הפחת שלנו, זה 0.03 מיליאמפר. זה זרם ההתחשמלות של, שמוגדר בציוד החשמלי אצלכם בבית. בנוסף, בשיטה של זרם ולא במתח, השידור הזרם לא מושפע מהתנגדות הקו. לכאורה, אני אומר לכאורה, אתם יכולים לשים קו מאוד מאוד ארוך ולא יהיה לכם מפל מתח ואתם תקבלו את ה-420 בצורת תקינה. אני מסמן פה בכוכבית כי יש איזושהי מגבלה, אבל בדרך כלל היא לא גבוהה, היא מספיקה בשביל התעשייה. אוקיי, אז פה ניתן לראות מיכל של, עם נוזל. אפשר להגדיר את ה-low range value, אפשר להגדיר את ה-upper low range value, זה לא חייב להיות באפס, זה יכול להיות בגובה מסוים שהגדרתם, גם זה לא חייב להיות במקסימום, זה בגובה מסוים שהגדרתם. פה יש משדר level transmitter, משדר גובה, מסוג נגיד רדאר או כל דבר אחר, ולמעשה הוא מודד את גובה הנוזל בתוך המכל. אתם מגדירים פה פשוט את מה ה-4 שלו ומה ה-20 שלו, מה הגבוה, מה הנמוך, ואז למעשה הוא מעביר את הנתונים האלה לתוך הבקר, וזה מה שאתם רואים ב-HMI, וככה התוכנה מתייחסת, ולזה היא מבטאת את הפעולות לפי הטפ"ם של המכונה. אז אם יש לי גובה מסוים, ואני רוצה לדעת מה המשדר יוציא לבקר, מה הזרם שיוציא, אז זאת הנוסחה. הנוסחה למעשה מתייחסת לפי הקו שהראיתי לכם בשקופית הקודמת, כאשר למעשה הקו הזה הוא לא מתחיל מ-0, זה קו אמנם ליניארי, אבל הוא לא מתחיל מה-0, זה הסיבה שיש פה 4, אוקיי? כי הוא מתחיל למעשה מ-4 מילים. אז איך זה הולך? אז פה כותבים את הרנג', את הערך למעשה שאתם רואים, אוקיי? נגיד בגובה הזה כמה ליטרים, אם זה בליטרים או אם זה בגובה, פחות המינימום חלקי ההפרש ביניהם, זה הגבוה פחות הנמוך, זה פחות זה, כפול 20 מינוס 4, זה למעשה בגלל שהמשדר שלנו 4.20, אם הוא היה 0.20 אז הייתם כותבים 0.20, אז את זה פה בגדול אתם יכולים לכתוב 16. אני כתבתי 20 מינוס 4 רק בשביל להמחיש שאנחנו מתעסקים ב-4.20, ובסוף מוסיפים עוד גובה של 4, בגלל שכל הקו שלנו מורם ב-4, ולמעשה ככה אתם מקבלים את התוצאה. אנחנו נראה דוגמה אוקיי, אז פה אנחנו למעשה עושים הפוך. אם אנחנו רוצים לדעת מה הערך שיש לנו בשטח מול ה-4.20 שאנחנו מקבלים לכיוון הבקר, אתם יודעים מה ה-4.20 מדדתם אותו או שראיתם במחשב ב-HMI כמה אתם מקבלים ואתם רוצים לדעת כמה יש עכשיו בשטח, אז זה השיטה. פשוט לקחתי את הנוסחה מהדף הקודם, עשיתי לה שינוי נושא נוסחה ואפשר לקבל את זה. אם לא, זה כבר מוכן. אז תסתכלו, מציבים פה את המיליאמפר שאתם מקבלים, פחות 4 שזה למעשה ה-4 הזה, חלקי הדווח, פה אני כתבתי 20 פחות 4, למעשה אתם יכולים לכתוב פה 16, זה למעשה הדווח של ה-4.20 שלנו, זה השיטה שלנו, כפול הדווח הגבוה פחות הדווח הנמוך, וכל זה פלוס הדווח הנמוך, אוקיי? כי זה נקודת ההתחלה. אם זה 0, אז כמובן זה 0. אם התחלתם ב-20 או ב-30 או באחוזים או בליטרים, זה לא חשוב, אתם צריכים להוסיף את זה, ולמעשה תקבלו את הערך הנוכחי. זאת אומרת, זאת הנוסחה, אם אתם יודעים מה 4 מילי שקיבלתם מהבקר, לבקר, תדעו מה הגובה בשטח. אז הנה, אז בואו נראה דוגמה למשל. זו דוגמה למשל, שאני יודע מה הגובה שיש לי בפועל בשטח, ואני רוצה באמת לוודא שזה מה שאני מקבל בבקר, זאת אומרת, אני רוצה לדעת כמה מילי אמפר הוא מוציא, אז פה מאוד פשוט, זאת הנוסחה כמו שראינו בדף הקודם, הצפתי. מיליאמפר בנקודה 56 מה הוא, אז פה 56 פחות 20, כי אני הגדרתי פה 20 זה המינימום שלי ו-80 זה המקסימום שלי, חלקי 80 פחות 20 כפול, יכלתי לכתוב פה 16 כי המסדר שלי הוא 4.20, אבל פה אני כותב 20 מינוס 4,
פלוס ה-4, כי אמרנו שהמערכת שלנו היא לא מתחילה מ-0, מתחילה מ-4, קיבלתי 13.6 מיליאמפר. זאת אומרת שאם אני בגובה של 56 ליטר פה במיכל הזה, אני אקבל לבקר שלי 13.6 מיליאמפר. אוקיי, אז פה ניתן לראות דוגמה הפוכה. למעשה זה שינו נושא נוסחה של הנוסחה הקודמת. יש לנו פה למשל, אנחנו יודעים שהמשדר מוציא 13.6, ואנחנו רוצים לדעת מה כרגע יש בפועל בשטח. אוקיי, אז אני מציב פשוט בנוסחה. הגובה שלי, ה-X, ב-13.6 שווה ל-13.6 פחות 4, שזה פחות 4 מילי, חלקי 20 פחות 4, שזה למעשה הדווח שלי, כפול הגובה הגבוה שלי, פחות הגובה הנמוך שלי, אוקיי? פלוס 20, שזה הגובה הכי נמוך. ברגע שמציבים את הכל, נקבל, אתם יכולים לחשב, נקבל 56 ליטרים. זאת אומרת, שאם המשדר מוציא לי 13.6 מילי אמפר, בתצורה הזאת, בשטח יש לי 56 ליטר. כמובן שאפשר להמיר גובה לליטרים, גובה למשקל, גובה לגובה או גובה לאחוזים, תלוי בתהליך מה אתם רוצים להגיש. אוקיי, אז אם אהבתם, שמנו לייק, שתפו, הגיבו, הרשמו לערוץ, לסרטונים בכל מיני תחומים שונים. תודה, יום טוב.